איזה הכשרה עברת כטכנאית? עברתי קורס של F-16 בבסיס טכני בחיפה שערך כחודשיים. האם יש סוגים שונים של טכנאים? ברור, יש ממס, מבנה, מנועים ועוד. האם התפקיד תואם למה שסיפרו לך שיהיה? סיפרו לי שהוא יהיה ממש אינטנסיבי ומלא בקצועיות, ואין ספק שזה ככה, אין לנו שנייה אחת לנוח. האם את מרגישה את האחריות והמשמעות בתפקיד? ברור, בלי החתימה שלנו, הטייסים לא מגיעים לפה לטוס. איזה אירוע זכור לך במיוחד? אני זוכרת את ההקפצה הראשונה שלי, שערכה ב-2 לפנות בוקר. זה היה ממש אינטנסיבי, מרגש. עשינו עבודת צוות מעולה. אין ספק שאני מרגישה את התפקיד בצורה הטובה ביותר. והכי חשוב זה עבודת צוות.